ב-16 באוקטובר צוין יום המזון העולמי, יום המשמש הזדמנות להעלאת המודעות לנושאי רעב ועוני. אחד ההיבטים היותר מטרידים, אך הפחות מוכרים, הוא סוגיית אובדן המזון. מדי שנה מושמדים בישראל עשרות אלפי טונות של ירקות ופירות. ביום שישי האחרון הצטרפו כ-1,500 מתנדבים ומתנדבות לפעילות קטיף שיזם ארגון לקט ישראל להצלה של תוצרת חקלאית שתועבר למשפחות נזקקות. פתחנו 4 מוקדים ברחבי הארץ, יש לנו מוקד ברעננה שפה אני נמצא כרגע, יש לנו מוקד נוסף ברחובות, בצמח ובנהלל, ששם אנחנו הזמנו בעצם את כל עם ישראל לבוא ולקטוף איתנו תוצרת חקלאית טריה שתגיע לנזקקים בסופו של דבר, וגם ללמוד על הנושא של הצלת מזון. אם אני צריך לקחת פועלים לקטוף, זה לא שווה את הקטיף. כי זה עובר מערכת שלמה של הוצאות, כולל הובלה, אריזה, שינוע, מיון. ניסיתי למכור קצת או מכרתי קצת, אבל אם אני צריך למכור את זה בשקל קילו, אז אני מעדיף שהם ייקחו את זה. הסיבות להשארת התוצרת על העצים מגוונות. מחוסר עניין כלכלי, דרך דרישות שמציבות רשתות השיווק לחקלאים, הנוגעות בעיקר למראה התוצרת, ועד השמדת התוצרת במכוון לשמירה על המחיר. במקביל, ישראלים רבים אינם מסוגלים לספק את צורכי המזון שלהם כתוצאה ממחסור כלכלי. סקר של הביטוח הלאומי ממאי 2012 הראה כי למעלה מ10% מהמשפחות בישראל חיות במצב של אי ביטחון תזונתי. המדינה לא נותנת כרגע פתרון לנושא של ביטחון תזונתי. ממש לא. כרגע כל הפתרון נמצא בידי עמותות. זאת אומרת, המגזר השלישי הוא שמספק את המזון לאנשים שאין להם. וזה לא צריך להיות ככה למעשה. אני חושב שבישראל ב-2013 המדינה צריכה לקחת אחריות על הדברים האלה, וביחד עם המגזר השלישי וביחד עם העסקים בארץ צריך למצוא לזה את הפתרון.